שבת שלום קהל יקר, השם ישמור אתכם, שיהיה בשורות טובות. יהי רצון שסקולת הלימוד יהיו בעזרת השם להצלחת כל חיילנו. אמן. בעזרת השם להחזרת שבויינו. אמן. עוד היום בריאים ושלמים נפשם בגופם. אמן. בעזרת השם כל המפונים יחזרו עוד היום לביתם בעזרת השם. אמן. חטופינו, השם ישמור אותם, יחזרו עוד היום. אמן. אמן ואמן. מומר לתיאבון, לחץ חברתי. מומר לתיאבון הוא מי שנכנע דרך קבע לפיתוי של עבירה על מצווה מסוימת. האיסור ללכת אחרי לכן חל על הדיבור אודותיו, היות והוא אינו כופר בעיקר. מצבו שונה תכלית שינויים ממי שעובר מפעם לפעם במצווה מסוימת, אבל ביסודו של דבר הוא בדרך כלל מקיים אותה. כפי שלמדנו, האיסור הראשון של לשון הרע הוא לא תלך אחרי בעמך. מי שמבייש את רעהו היהודי, עובר על הלב לא תונו איש את עמיתו. תראו מה זה לא לבייש אנשים. חז"ל מפרשים את הביטוי עמך, שבאיסור הראשון העם שלך, לא תלך אכיל בעמך, זה הכוונה העם שלך. להוציא מכלל זה רק מומר להכעיס שעקב זלזולו באיסור מסוים הוא מתרגל לעבור על התמידות בדרך קבע. אולם הביטוי עמיתו שבאיסור השני מוציא מן הכלל אפילו את המומר לתיאבון. לפיכך אסור לדבר לשון הרע על מומר לתיאבון, אבל מותר אפילו עליו לחץ חברתי, כדי שכנעו להציב את דרכיו, אני אסביר. זאת אומרת, רבותיי היקרים, מה זה מומר לתיאבון? אדם שבדרך קבע עובר על מצוות, התורה, וזה נקרא מומר לתיאבון, שהוא כל הזמן עקבי, מה שנקרא, כמו שהוא תאב לרעב, ככה הוא תאב לעבור על אותה מצווה, על אותה עבירה. ולכן אנחנו אומר חפץ חיים, גם עליו עשו את זה בלשון הרע, כן? אבל כן מותר להפעיל עליו לחץ חברתי, אם זה בעצם לדבר עם הרב, לדבר עם מישהו שבאמת יכול לעזור לו, ככה להטיב את דרכיו, וככה לשכנעו לחזור לדרך המוטב. אז לכן רבותיי היקרים, עניין הלשון הרע כמו שאנחנו יודעים, הוא באמת עניין חמור מאוד, שאסור לנו באמת לדבר על אף אדם, שום כלום, ולא לעשות לעצמנו פתרונות שזה כן עכשיו תועלת וכן מותר לי וכן. תלמד את ההלכות, כמו שנהיגה, לפני שאתה ככה לא יודע לנהוג כמו שצריך, אתה לא יכול לעלות על הרכב, ככה בעצם, לפני שאתה לא לומד את ההלכות לשון הרע, אתה לא יכול להגיד לעצמך שאתה יודע את הכל כמו שצריך. לכן, רבותיי,